חברים יקרים, אנחנו פה בחוק ביוד טבת. אל תכעסו עליי, טבת, שבט, אדר. באמת היום שליש חודשיים איחור. אנחנו באמת ביוד בית אדר. אבל לא נורא, ברוך השם. חיים מורן, נסיעתו לנבריץ', לזסלב, לדובנה ולברד. עוד קוף סמר ג' קוף סמר ד' זה חיי מורן של היוד תלת דודת השם. אז קוף סמר ג' מה בירושלים? שמעתי שמה לרבי שמואל מטפליק בזסלב, אני אומר לך כדי שתדע שאני יודע מה יהיה אחר כך. יש שלושה דברים, שניים הם אחד ואחד הוא אחד. כלומר, שני דברים מאלו השלושה הם אחד, ואחד הנשאר הוא אחד. כשיהיו השני דברים, לא יהיה הדבר האחד, וכשיהיה הדבר האחד, לא יהיו השניים. ואמר, אני רוצה יותר וכו', ונשכח איך אמר שהוא רצונו, אם רוצה יותר, שיהיו השניים או להפך. מעניין השוחט לקהילת ארינסק, בלילה הזאת עסקתי בספר רפואות, אף על פי שרפואות אינם כלום, אבל אשת נעורים אינו בנמצא. ממזר רפואה יהיה נעשה מזריץ', ומשם טיסה לאוסטרוהה, ומשם טיסה לברסלב עבור זוגתי, להביאה לשם שתעסוק ברפואות, וכן עשה, ואמר אז שסבור שיהיה לו שם העניין, שהיה לא באיסטנבול כשנסע לארץ ישראל. כל זה שמעתי מרבי שמואל מטפליק שסיפר מהנסיעה שלו לנבריץ', אבל חסר בהם הרוב. ועוד יש הרבה לספר מעניין נסיעה זאת שהייתה פליאה נשגבה ועצומה מאוד, ועדיין אין אדם יודע מה הייתה כוונתו בזה. קוף סמר דלת. בסוכות, זה באמת לא הבנתי. בסוכות דף קוף סמר ח' בעת שהתחיל אצלו חולי האוסט. זה כאילו פנמוניה חזקה כזאת. קודם שנסע ללמברג, אז נשמע מפיו הקדוש בלילה הראשונה של סוכות, ששאל תיבת הוסט, מה הוא? בלשון נוחרים. ובתחילה לא הבינו כמתו, והכך דיבר מזה שלשונם מושפיזה, הנביטה, הגסט, כן, פור גסט, אורח נקרא הוסט. נכון. ושוב לא דיבר מעניין זה, והזכיר אז מאמר רבותינו זכרונם לברכה שהיו רגילים לדבר בלשון חוכמה, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה בעירובין כף דלת, אבי אבאו קל הווה משתאה בלשון חוכמה וכו', וכיוצא בזה. והנראה היה שרמז בשיחתו הקדושה לעניין האושפיזין אילאין שנכנסו אל סוכה, ואין איתנו יודע על מה. כי זה ידוע לנו כבר, והוא כלל גדול שבכל הדברים שבעולם ובכל הלשונות הגויים יכולים למצוא אלוקותו יתברך, וכמובן מזה בדבריו ז"ל בספריו כמה פעמים, וכמו שמביא מאמר רבותינו זכרונם לברכה בירושלמי תענית תת באחד פי שתיים פת באפריקה שתיים וכו', ועוצם גדולת השגת רבנו ז"ל בעניין זה אי אפשר להעריך ולספר, אפילו מה שזכינו לראות ולהבין בדעתנו, כי אפילו בחוש ממש שאצלו היה כל העולם כולו בטוח ומגולה, והיה רואה בכל דבר התלבשות חיותו יתברך, עד שהיה יכול לעשות תורות נפלאות ונוראות מכל דברים שבעולם, ואי אפשר להעריך ולספר מזה למי שלא זכה לראות זאת בעיניו.
ואם תזכה ללך בדרך הישר והאמת, ותזכה להעמיק עיונך בספר רבנו ז"ל, תזכה להבין קצת מזה. אנחנו נלמד בירושלים. אנחנו פה ביוד טבת, זה היה שיחות ארן, עוד קוף סמר ג' קוף סמר ד'. נעלה.